נתון לנו מישור בהצגה הכללית, ואנחנו רוצים להעביר אותו להצגה פרמטרית. אז איך בעצם אנחנו עושים את זה? הדרך אולי הכי פשוטה ברוב המקרים תהיה פשוט הצבת נקודות. למשל, אני פעם אחת אציב ב-X וב-Y 0, ואנחנו נגלה שה-X הוא 0 וה-Y הוא 0, אז ה-Z נותר לנו 2Z ועוד 12, אני ארצום את זה קצת יותר מסודר ויפה, 2Z ועוד 12 שווה 0. קיצר z שווה מינוס 6, נעביר, נחלק, קיבלנו נקודה אחת. יפה, עכשיו במקום להציב ב-x וב-y 0, אנחנו נציב, למשל ב-y וב-z 0. אז זה יוצא 4x ועוד 12 שווה 0, כלומר x שווה מינוס 3. אז יש לנו כאן מינוס 3, 0, 0. בעצם מה שאני עושה, אני מוצא נקודות חיתוך עם הצירים, כי אני מציב גם ב-x וגם ב-y 0, אז מן הסתם אנחנו נמצא את הנקודת חיתוך עם ציר ה-z. עכשיו אנחנו רוצים למצוא, כאשר ה-X0 וה-Z0, יש לנו מינוס 6Y ועוד 12 שווה ל-0, אז Y שווה 2. אז יש לנו כאן עוד קורדינטה. יפה, ברגע שיש לנו את זה, כבר יש לנו נקודה על המישור. למשל, אני יכול לומר שהמישור עובר בנקודה 020 ועוד. עכשיו, תכף אנחנו נדבר על עוד כמה דגשים, אבל בעצם מה שעשיתי, אם אנחנו נרצה לראות את זה ויזואלית, ציר X, ציר Y, ציר Z, יש לנו כאן את הנקודה 020, יש לנו את ה... x, נגיד זה כאן, מינוס 3, 0, 0, 0, ויש לנו את ה-z, 0, 0, מינוס 6. אז בעצם יש לנו איזשהו מישור שעובר בכל הנקודות האלה. אז בעצם אם אנחנו רוצים למצוא את משוואת המישור, אנחנו רוצים למצוא שני וקטורים שמוכלים במישור. אז למשל, אנחנו יכולים לקחת את הוקטור הזה, נקרא לו a, b. אז הוקטור a, b יהיה 0 פחות פחות 6. 2 פחות 0 ו-0 פחות 0. אפילו אם נרצה לצמצם ואנחנו יכולים לצמצם אותו, אנחנו יכולים לומר 0, 1, 3, כי בסופו של דבר מדובר באותו כיוון, הגודל פחות רלוונטי, כי בכל מקרה אנחנו מכפילים בפרמטר t בסוף, אז מה זה משנה, t יהיה גדול פי 2. אז אני מציג את זה בצורה המצומצמת, ואז אנחנו רוצים עוד וקטור שהוא לא תלוי לינארית, כלומר לא מקביל או לא אותו ישר. למשל ניקח את הוקטור AC. אז AC וקטור, 0 פחות פחות 6 זה 6, 0 פחות -0, 0, 0 זה 0, מינוס 3 פחות 0 זה מינוס 3, ואם עוד פעם נרצה לסדר, אנחנו יכולים לחלק ב-3 זה מינוס 1, 0, 2. יפה. אז בעצם מה שעשינו כדי להגיע מהמשוואה הכללית להצגה פרמטרים, אנחנו פשוט מצאנו את הנקודות חיתוך עם הצירים, ואז דרכם בנינו וקטורים. Uh, עכשיו, למה לא מדובר בהצגה יחידה? כי באותו אופן הייתי גם יכול לבנות את הוקטור BC. הוקטור BC, שימו לב, הוא יכול להיות 0-0, 0-2 ו-3-0, ובעצם במקום למשל להציג את זה, הייתי יכול להציג וקטור אחר, מינוס 3-2-0. אז מישור אנחנו לא חייבים להציג בהצגה יחידה, אנחנו יכולים בכמה דרכים, כי... בעצם גם אם התחלתי ב-0,2,0 וגם הייתי יכול לבחור נקודה אחרת, הייתי יכול לבחור כל נקודה מהנקודות האלו, אז זה לא משנה איזה נקודה הייתי בוחר. אני צריך וקטורים, וזה לא משנה אם הם תלויים לינארית, אם הם מקבילים, אם זה אותו וקטור, העיקר שאני יכול לטייל בתוך המישור. כלומר, מה שחשוב זה שהוקטורים עצמם יהיו בלתי תלויים לינארית. אז זה לא משנה אם אני אתחיל מכאן ומכאן, או אם אני אתחיל מנקודה אחרת ואני אצא לכאן ולכאן, או אם אני אהיה כאן ואצא לכאן ולכאן. בגלל זה יש לנו המון המון דרכים להציג מישור בהצגה הפרמטרית. יפה, אז בעצם עשינו כרגע מצב שאנחנו עוברים ממשוואה כללית של מישור להצגה פרמטרית.